שמי יפתח ספקטור, אני ליד הארץ, 1940, בן למשפחה שהייתה אה, גם ציונית, גם מיישבת וגם לוחמת. ואכן כשהתגייסתי לצבא אה, המשכתי ונתתי 25 שנות שירות בהגנת המולדת אה, כטייס וכמפקד בחיל האוויר. כתיבתי, שני הספרים שכתבתי, בנויים שניהם על אותה חוויה של תאומה למדינה וגם חרדה לאן היא הולכת. שני הספרים שכתבתי אומנם התפרסמו ואפילו זכו לתפוצה נאה, אבל הם לא נכתבו כדברי אמנות, ופה אני אגיד מילה על מה אני מחפש בספרות. אני באמנות ובספרות מחפש פחות מהצד הרגשי והרושם הנפשי, אני מחפש שני דברים, שיאמר דבר בעל משמעות, ושנית, את צורת הביצוע. ניסיתי לעקוב אחרי שני הדברים האלה בספרים שכתבתי. בשניהם יש אמירה, או לפחות ניסיתי לתת אמירה, באשר לצורת הביצוע, ניסיתי לתת את זה בצורה בהירה ופשוטה וברורה לכל אחד. לא רדפתי אחרי הניסיון להציץ זיקוקי דינור רגשיים. העדפתי את המובנות ואת האמירה. ולכן, עם כל זה, אני הייתי מופתע ושמחתי לשמוע שאני מוזמן לכאן ומכונה בשם סופר. אני ניסיתי לדבר אל ישראל ואל בני נוער או אנשים בישראל שחווים את החוויה הזאת שנקראת ישראל ולדעתי צריכים לפתח הן עמדה אישית והן חוט שדרה כדי להתמודד עם המסות שאני עברתי ועדיין עובר. ושהם עתידים לעבור ללא ספק בסיפור המאוד מיוחד הזה שלנו. בהתאם לרקע שלי, יש פה נגיעה חזקה מאוד בשני הספרים האלה למלחמה, ספציפית מלחמה אווירית, וניסיתי לגעת שם לא בגבורות ומעללים טכניים, אלא יותר בשאלות הקשות לדעתי של המלחמה, שהן שוב העמדה וחוט השדרה. אני יודע לכתוב. אני כתבתי הרבה מאוד דברים טכניים וחומרי הדרכה ותחקירים ולקחים מבצעיים. אני נוהג לגבש את מה שאני מגיע למסקנות ולתמצת אותו כך שהוא יהיה זכור, לא כבליל של דברים, אני מנסה לייצר מהדייסה גביש, כי אז קל לזכור ולהשתמש. ואני מקווה שמשהו מזה טמון בשני הספרים שכתבתי. את חלום ותכלת שחור כתבתי ב-1990, והוא כולו מספר על מלחמת יום כיפור. ואת ספרי השני, שנקרא רע וברור, והוא באמת רע וברור, נועד להתמודד עם הסיטואציה של הכיבוש ושאלת המוסר בחברה הישראלית. ושוב, יכולתי לשקף את זה דרך חיי, שהלחימה הייתה חלק נכבד מהם. כבר כמה שנים שאני סוחב התחלות של איזה רומן, ולא תמצא בו שום דבר שונה ממה שאמרתי, אלא נקודת הסתכלות אחרת על, על אותה שאלה. שאלת ישראל, שאלת העולם, שאלת המוסר, שאלת ההתנהגות, בסט-אפ אחר לגמרי. Uh, היות ואני אדם עובד, אז הדבר הזה כל פעם מותחל ונזרק הצידה, וכשאני נפגש איתו שוב, הוא לא מוצא חן בעיניי, ולכן או יצא אי פעם אם אני אתפנה, או לא, ולא תהיה זו עבודה גדולה. בחרתי לקרוא בפניכם קטע מתוך ספרי חלום בתכלת שחור, בהוצאת כתר, יצא 1990. ועניינו מלחמת יום הכיפור והתמודדות אדם, אדם מסוים, גיבור הספר, הוא קרוי בספר טולדנו. הקטע שאני קורא הוא פגישה שהייתה עשויה להתרחש בין אותו גיבור הספר טולדנו ובין אמו באחד הלילות השחורים ביותר של המלחמה השחורה ההיא. אני קורא. שוב היא מדליקה סיגריה. וטולדנו מאיר, שמא היא מפריזה בעישון? והשיעול הזה? אך, קשקוש, אותי לא הסרטן יהרוג, ויש לה אפילו מין תיאוריה. העשן בכלל מדכא את הסרטן. כשאימא שלי הפסיקה לעשן, יצאו כל המחלות מהחורים שלהן, וזה היה סופה. היא מצחקקת. ובכלל מרה למות? מה כבר יש בחיים שצריך להיאחז בהם הציפורניים? לא המחלות מעצבנות אותה, היא אומרת לו. אפילו לא ההתקף. זה המצב הכללי שעולה לה הנרבים, המלחמה הזאת. וכל מה שהיא שמעה הערב ממנו, מתולדנו, עיניה הטטריות מצטמצמות וחודרות אותו, מדאיג עוד יותר. עם ישראל, היא אומרת לו, נהרג עכשיו בתעלה וברמת הגולן. שם סופגים אבדות נוראות, לא בדמשק, או איך השם הזה שאמרת, בורקה? כדי לשבור את העצמות שלהם, של הערביים, היא קורצת לו. תצטרכו לחפש יותר קרוב. טולדנו אינו מבין. מה, אפילו את זה אתה לא יודע? אתה לא שמעת? שאתה צריך לשבור לערבים את העצמות? על פניו חצי גיחוך עקום. מה זה, עוד בדיחה שלו? לא. שאול טולדנו, אני לא מאמינה. שאתה לא תדע מה אמר היפיוף שלך, הרמטכ"ל? איזה מין צבא זה? מה, לא מעמידים אתכם בדום ומלמדים אתכם את השיר? הוא לא שמע. הציניות פוגעת בו. צר לו, עוד פעם, הוא היה עסוק בעניינים אחרים, לא ברדיו. או, oh, אז שיחכה עוד רגע, היא אומרת בהתלהבות. הנה, היא תחכה לפניו את השידור, ההוא לאומה. הוא איננו רוצה לשמוע. אבל דווקא הרמטכ"ל הזה שלכם היא מוותרת, כנראה די בסדר באופן אישי. הוא אולי היחיד מכולכם שלא עושה פיפי במכנסיים. כל היתר, שאול, המפקדים שלך, שמסתובבים עם סיגרים וזונזוניירות, פתאום באה מלחמה והם נראים רע מאוד, מטפטפים. מה מטפטפים, מה שפריצים, כמו הממטרות. איזו בדיחה. והצחוק המשתעל הזה. אני רוצה להודיע לך, שאול טולדנו, שאם אתה מקווה לרווח והצלה, אל תקווה לכלום מאלה. מוטב שתחפש אצלך בבית. ובאמת הגיע הזמן, שאול, פתאום הגיעי יונה מולו, ועיני הנמר שלה ממסמרות אותו, שתצטרך להתבגר. קולה נמוך ורך מאוד. הומה כמיתר בס, בעיניה חמורות וקשות, והוא קופא. עכשיו תגיד לו? אין פתרונות קשים, קלים, שאול. מה שהיה היה, וזה שהלך מאיתנו, לא יחזור. ממנו כבר לא תקבל תשובות, והגיע הזמן שתפסיק להתפלל. משם לא חוזרים. אין אל מה, אין למי להתפלל. אמא. מה שיקרה, שאול, הכל, תלוי עכשיו בך. הוא עומד קפוא. אצבעותיו ממוללות בהיסח הדעת במפתחות הטנדר. בים שאולי יש רק מים, ותצטרך להיכנס ולסחוט, אם עוד לא למדת. תצטרך לשחוט בלי עזרה, אין שם למטה מי שיעזור לך, אבל גם לא מי שיפריע, אין שם כלום.